שלום לכם חברים, מזכיר לכם תהיו מנויים ביוטיוב, תנו לייקים, שתפו את הסרטונים, יש לנו קבוצת חובבים במסגרות, אתם תגידו מה האגוזים קשורים במסגרות, תכף תראו. עכשיו, האגוז מקדמיה, הוא מגיע בצורה כזאת, הוא גדל על העץ, אומרים, אני לא ראיתי אף פעם, אולי ראיתי ולא ידעתי, חשבתי אולי תאנה או משהו. אבל הוא מגיע בצורה כזאת, עד שהוא מתבקע, נופל, ונשארים כאלה. יש לי פה כמות, משפחת לוי, משערי תקווה, שלחו לי, כדי שאנסה לייצר מכשיר, לפצח אותם בשלמות. בשלב זה, זה לא מושלם, מה שעשיתי לא מוצא חן בעיניי. אבל בינתיים אני קודם כל רוצה לעשות כמו מכשיר שימיין אותם לפי גודל. אני בדקתי, יש כאלה מתחיל מ-18 מילימטר עד 30 מילימטר קוטר, ואני רוצה למיין אותם לפי גדלים, כך שכשאני מכניס את זה למכשיר כדי לשבור אותם, חלק שמחליקים לא יחליקו, גדולים שיכנסו, כל אחד לפי הגודל שלו אני אכוון את הבורג. טוב, פה אני בונה מכשיר כמו שבעצם במושבים ממיינים פירות, שהאגוז יתגלגל לכל האורך, בצד אחד סגור, בצד שני פתוח יותר, לאט לאט יותר פתוח, ואז האגוזים לפי גודל נופלים למטה. כמובן שלמטה היו קופסאות לקלוט את האגוזים, ואני אראה, אני אתקדם עם זה. טוב, פה הצבתי את המכשיר, רגליים בצד אחד 30 עשיתי, בצד שני 15, והכל בשיפוע. פה הפתח הוא בערך 15 בהתחלה, ובסוף הוא 30. בסוף 30. ניתן רק דוגמה. הופ, נפל. נפל. כן, השיפוע מצוין, נופלים כמו שאני רוצה. טוב, חברים, אני עכשיו עושה ניסוי. שמתי פה קופסאות לכל האורך, ואני אציב את הטלפון. רגע, כן. עכשיו, אני לוקח מה שלא מצליח, אני עוזר לו קצת. אני אגביה את זה קצת. הנה, קופסת סיגריות. אפשר להגביה. אפשר לרוץ.
אני כרגע מנתיק אולי מעסקים הכל ניסויים ותעייה עד שמגיעים לפיקס. טוב, אני אקבעתי את זה עוד. פשוט. זה ממיין והכל בסדר. שיהיה לכם שבת שלום ויהיו ברוכים. טוב, אני חוזר שוב. מה שהם עשו, מה שראיתי, אני חוקר לעומק דברים, אני לא סתם עושה. אני חוקר לעומק. קודם כל, במושבים יש סרט נע. זה דוחף אותם בלי שירצו. אין שיפוע. יש דחיפה ויש שיפוע הצידה רק. הגעת למקום, יצא. ביוטיוב לקחו מכסה, חיממו מטבע ועשו על המכסה חורים לפי גודל ומכניסים אותם אחד אחד. אחד אחד, אני 20 דקות, גומר פה את כל הכמות. כל טוב.